משיק הנצר, זה שמי גון, שתנו קנו את הפנקומט, מכין הפנקקים האוטומטי. נתחיל עם הצורך. הצורך שלנו זה צורך של אכילת מזון. הבעיה שנתקלנו בה בפרויקט זה שאין כיום פתרון אפקטיבי, יעיל, קל ושלא מצריך השגחה תמידית בתהליך של הכנת פנקק. עשינו סקר סקירה באינטרנט וגם סקר שוק בסופרמרקטים וראינו שהקהל היעד העיקרי שלנו זה הקהל האמריקאי. פתרונות קיימים. פתרונות הקיימים הם מחבטות. זה פתרון שיש בכל בית, והבעיה איתו זה שגם לוקח הרבה זמן להכין פנקק שצריך להפוך אותו כל פעם וגם כל הזמן צריך להשגיח עליו. ויש את הפתרון של מכונות תעשייתיות שהוא יקר וגם כן הוא לא מתאים לשימוש ביתי. הצהרת החזון שלנו זה פנקומט את יור סרוויס. זה מתאים כאילו יותר לקהל האמריקאי. הפתרון המוצע שלנו, עשינו מערכת יחסית גדולה בתור רב טיפוס, בפועל היא תתקפל ותהיה נוחה לאחסון. המערכת שלנו מוקדת משלושה מערכות עיקריות, לא כולל את המערכת שצריך להכין את הבלילה לבד, לחסוך את המנוע, כי זה מנוע חזק, פחדנו שזה יריד את המערכת. את הבלילה מכינים לבד. המכל אחסון, ניתן לשים אותו במקרר, אין שום בעיה לנתק אותו, להוציא אותו מהמכשיר, והכל, כל המכל אחסון הוא פלסטיק, יש לנו מכסה, שם המכסה אלגנטי למקרר, שאפשר לדעת כמה נשאר, אפשר להכין ליד לפני. שאם הוא רוצה בבוקר לבד להכין לעצמו. המנגנון השני זה מנגנון של הטיגון והאפייה. סליחה, לשפיכת הבלילה. אנחנו שופכים את הבלילה. זה מנגנון שפיכת הבלילה. לא, זה רק להתחמם. המערכת מיועדת להתחמם לפני ההצגה, כדי, כן, שתי דקות כדי שהפנקקים יגיעו לטמפרטורה הרצויה. סליחה. המחבטות הגיעו לטמפרטור כדי שנוכל אחרי זה להכין מהן. טוב, מערכת שפיכת הבלילה מורכבת מהמכל שאמרתי מקודם שיוצא וניתן לשים בלחסון. היא עובדת על ידי מנוע עם רקן פיניאן שפותח וסוגר שסתום שאנחנו בנינו. על ידי פוטנציומטר אנחנו שולטים את כמות הפתיחה שלו ומידת הסגירה. על ידי חיישן IR שנמצא במכסה, נמצא פה חיישן IR שבודד את גובה הבלילה. אנחנו יודעים כמה להוריד כל פעם, מהתחשבות לעומד ולשיפוע שיש לנו בסוף שיפוע. וזה יש לנו מנגנון ההכנה של הפנס. זה בעצם שתי מחבטות, מחבט אחד נייח, מחבט אחד נייד, שמתרומם כדי שיהיה אפשר לשפוך את הבלילה, אז הוא נסגר ואז הפנס נעפה בין שתי מחבטות. זה דבר שהיה לנו קצת בעיה, לא ידענו, כי לא ראינו מערכת בשוק הזאת שעובדת עם חום דו-צדדי. בגלל זה גם פתחנו אף טיפוס כדי לבדוק אם זה עובד והפנקק נהיה טוב. אחרי זה יש לנו את מנגנון הגריפה. מנגנון הגריפה מורכב משתי חלקים. אחד מנגנון הניתוק, שאחרי זה שבנינו את המערכת ראינו שהוא לא כל כך חיוני, והחלטנו לוותר עליו כדי שיהיה פעולה יותר אלגנטית, ואת מנגנון הגריפה. שזה הכיכרון היה אמור לנתק אותו מהמשטח, וזה לגרוף אותו החוצה באלגנטיות לצלחת ההגשה. החיישן שכבר דיברנו עליו, בעיקרון אנחנו מבקרים על הטמפרטורה של הפלטות בעזרת תרמוקפלים. השתמשנו בתרמוקפלים כי זו השיטה הכי קלה דרך אלגוריתם לשלוט בטמפרטורה של הפלטות. בנוסף, תנועת המנגנונים, יש לנו מנגנונים שהבקרה שלהם היא חוג פתוח, ותנועה של מנגנון אחד של תנועת השסתום, שזה בקרה בחוג סגור, וזהו. עלות פיתוח האב טיפוס אצלנו כ-7,000 שקלים. זה מערכת שמוקדת מהמון חלקים, אבל אנחנו מעריכים שמאוד אפשר לפשט אותה, בגלל שחלקים מאוד פשוטים. צריך להיות פה גם זכוכית, שפשוט החלטנו מלבד המצלמות וזה, שאי אפשר יותר קל לראות בפנים, אז לא שמנו אותה. עכשיו המערכת עוד קצת מתחממת, ואז אנחנו נפעיל את זה. אנחנו מעריכים שאי אפשר להגיע ל-900 שקל בסופו של דבר, כלקוח.
עכשיו אנחנו משופכים, מחממים חימום קצר של 10 שניות. אחרי זה יהיה לנו, פה יש לנו קאונטר שאתה בוחר כמה פנקקים אתה מעוניין להוציא. המכל מחזיק עד 24 פנקקים, כל פנקק לוקח בסביבות השתי דקות. עכשיו הוא לוחץ שהוא מבקש פנקק אחד, ואז הוא רושם סטאר. הבלילה נשפכת בצורה אלגנטית. כמו בכל הצגה טובה, לא עובד פרפקט כרגע, אבל הרעיון. עכשיו זה נאפה כשתי דקות, כ-120 שניות, ובסוף תהליך האפייה זה מגלה את שחוץ. היתרון של המערכת שלנו זה האפייה הדו-צדדית שנעשית בו זמנית. אם היית לוקח מחבת, זה כל פעם הייתי צריך להפוך את הפנקק. ככה אנחנו חוסכים את הזמן ומורידים אותו כמעט בחצי. יש לנו מירויות כבוד שלנו. עד שזה נעפה, אולי תגיד משהו על הרוקרות שעושה פנקק ליפן. טוב, ראית אותו? יש לנו, קודם, נראו כמה... בסקירה שעשינו, ניתן לראות כאילו כל הרובוטים התעשייתיים שעושים פנקקים, זה משהו מאוד גדול ומסיבי, וזה לא קרוב אפילו לשימוש ביתי. זה מאוד ענק, זה מוציא הרבה יותר מהמנה שאנחנו, יש לו כל 10 שניות הוא מוציא פנקק, אבל זה מסיבי מאוד. זה אנחנו מצפים שישב על שולחן המטבח, סביבו, וככה הבעל או האישה לא יישב ויתגן לכל המשפחה ולא ייהנה מחברת ילדיו. אנחנו מצפים שזה יהיה. עכשיו אפשר כבר לארח את הפנקק. זה המכסה למקרר. וזה ריקוד בין שם? אנחנו חרטנו פה את השם לא רק בשביל יופי, גם כדי שהחום יעבור החוצה. משתמשים במבודדים. כל שטוף, עוד 5 דקות נבדוק איך אתה מרגיש. אחת הבעיות בפנקקים זה שהבלילה, כל הזמן השופע חצב או מה שזה לא צריך לערבב את זה כל הזמן. עשיתי פה איזה משהו שיערבב כל הזמן את המשקל או שבזה לא תקפש את המשקל? לא, אני רוצה להתקיל עלינו. לתוך מנוע, יש לנו כבר 3 מנועים. יש לנו 3 מנועים במערכת, זה כבר מייקר אותם מאוד. זה נצטרך אותם כמו שעדו. לא, רצינו בהתחלה גם שהוא יכין את הבלילה לבד, אבל החלטנו לרגע בזה. קר לך. אפשר לחשוב גם על מכונה למקומות ציבוריים, בתשלום. פשוט את החלק הזה ראינו שדי חיסו, יש מכונות שמציעות ב-10 שניות פנקק, זה 100 פנקקים בדקה, יש מכונות מאוד... משהו מאוד מסיבי, מאוד גדול. אפשר לראות את התמונה. לחלק הביתי, זה יושב על השולחן, הילדה לוקחת את הפנקק, שמה את סלום, מכינה לי. אפשר לראות עוד פעם את הנוצר ומכניס את ה... יש לנו פה, עשינו נעילה מכנית. יכול לעשות או שרק גורק? זה פשוט תוספת שהוספנו אחרי, זה אמור להיות הרבה יותר קל. כמה זמן יכול להיות בתוך ה... במכל עצמו יש... החומר, לא כל היום. במכל עצמו יכול להיות... זה באותו רגיל שלה של כל היום, כל מי שלה... המכל יכול, אנחנו קראנו לזה שאין בעיה לאחסן את זה במקרר, המכל עצמו יכול להחזיק את 24 פנקקים. הכל עובד, הכל מפלסטיק, יש לנו איזה בעיה, דרגים M4 שלא מצאנו פלסטיק, אבל הכל אמור להיות מפלסטיק, וניתן לשים המדיח, אנחנו ניסינו, וזה הרזיק. זה עובד רק עם פיניאן, שפה המפתיק נמצא, ואז אפשר להכניס אותו בקלות. רק לא עובד להיות... שתי ידיים. בכל זאת, אהבתי. חבר'ה, שאלות. האם הוא בעיה? יש פה את הפנקקים שהם עשו קודם, קצת קרים, אבל אפשר לגשת קדימה ולטעום. השאלות... זה עם סוכר, יש כאלה שאוהבים את זה עם מלח, אבל טוב, אחרי נכי שאוהבים. אין שאלות. טוב, אז אנחנו נעבור לשאלה. אולי תזכיר גם את הרעיון של המכשיר, השלב הבא שבו הוא יעסק כמה בבת אחת. השלב הבא
חשבנו על להוסיף מערכת שמסובבת את המחבטות כדי שנוכל לשים שתיים באותו זמן. לא, לא כדאי. אבל בגלל האב טיפוס וזה... אם יהיו אוצרות שונות, אז בכלל... זה עגול מאוד, אבל... בגדול מה שאנחנו רוצים שזה יתקפל, כי יש לנו פה חלק מת שבזמן יחסון ולא צריך אותו, אז אנחנו תכננו את זה כמתקפל. לא נורא, גם מכשיר כזה שתופס את המקום הזה ועושה פנקקים לבד, זה בסדר. היום מקובל, זה דרך. זה לא נורא, לא נורא. חלק מהמדבר. גם מכונת כביסה לוקחת הרבה יותר מקום מזה והיא לא כל הזמן עובדת. יש לי עוד משהו אחד להוסיף. כל מה שאתם רואים פה זה על סמך ניסויים שאנחנו עשינו. עשינו הרבה מאוד ניסויים, בדקנו על משטחי טיגון שונים, בדקנו בטמפרטורות שונות, ובדקנו הרכבים שונים של בלילה, וכל מה שאתם רואים זה אחרי הרבה מאוד ניסויים שעשינו. זה מקצוע עכשיו. טוב חבר'ה, קודם כל תודה רבה.